נזיב הולך לקפוץ? נהיה לו אומץ, מה להגיד לך? אחי, תקשיב, למענה יורד לך הלב. אבל איך שאתה זורם את זה, מאיר? איזה מבואה היית. מאיר, עזוב. אחי, הלב שלי בתחתונים, אני רואה. תגיד לי, וואלה, אני מצלם פה פחדנים. תגיד לי, צילמת אותי או לא? כן, וידאו. וידאו? כבוד. עכשיו תן לי להחזיר את הלב חזרה. הלו, חנן, אתה מוכן? אני מוכן, רק אתם לא מוכנים. זוז, זוז, הופה, פינצ'רת. לא פינצ'ר. פינצ'ר. ירד בקפור. קפץ את זה. בלי פינצ'ר. זוז, זוזו. בריחת אוויר. כן, היה... רגע, הוא נחת טוב או לא נחת טוב? נחת טוב. ואז מה הבעיה הייתה? כאילו הוא יצא לאוויר, לא יודע. למה הוא ברח מהאופניים? מי ברח?